ככל שתהיה הכרה בעצמך כעצמך, זה בעצם ידיעת עצמך. זה דבר שהולך ומתגלה, הולך ומתגלה, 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 במלוא הדור. לא סתם אני שואל את מי אתם חווים. תכירו בזה כעצמכם. בהתחלה, אפילו אם זה יהיה כאילו איבדתם את זה. את עצמכם, את השקט. ואז יש תחושה שאני נפרד, ואני חושב, ואני יש לי אמונות, ויש לי הרגלים, ויש לי דעות ורעיונות, ואני עושה, ואני חווה, ואני מדמיין, ויש לי עבר, ויש לי עתיד. והנה לרגע, כל נעצר, אני נמצא. ויש את ההכרה שכן, אני נמצא. לא כל המחשבות והתנות המנטליות האלה. וככה זה כמו רוקד. אוקיי. התחושה שלי זו נוכחות שפשוט מאוד מלאה. מאוד מלאה. וכשעוברת מחשבה זה כמו חפץ שיצא החוצה. ואני רואה איך אני יכולה להחזיר אותו לשקט. לנוכחות הזאת. את לא יכולה. ואני טועה איך שאני מבטא את זה. תלכי לחוויה. החוויה היא שהיא נעלמת, מתפוגגת ברגע שאני... היא פשוט מאבדת מכוחה, מההחפצה שלה. היא נעלמת. זאת התחושה. ורק המלאות הזאת היא נשארת. נכון. כי בעצם הטבע של המחשבה היא להופיע ולהיעלם. כן. אם לא מתעניינים בה, כן. או ניצרים, זה אומר נתקעים בה, כן. ואז היא כמו צ'יק שואבת לתוך עוד התפתחות של עוד מחשבות, אחת אחרי השנייה, שכל אחת מופיעה ומתפוגגת, מופיעה ומתפוגגת ברצף כמו של סרט, כי זה מה ששיקופית של סרט עושה, היא עוברת דרך האור, נכון? והיא כבר איננה, היא עברה. אז פשוט המחשבה מתפוגגת. כן, מתפוגגת. כי אם אני אאמץ את הרעיון, שהוא לא באמת החוויה, שאני מפוגג את המחשבה... לא, זה לא זה. זה יהיה טעות בהבחנה או יהירות של המחשבה. לא, זה לא זה. זה פשוט כשאני חוזרת למלאות הזאת, אפילו להגיד שאני חוזרת, זה נעלם. אז מה חוזר? אם נהיה מדויק, בואי נראה אם את מזהה. תשומת לב חוזרת. נכון. או מבט חוזרת. נכון, זה רק משחק של תשומת לב. כן. תשומת לב. נכון. כמו... כן, בדיוק. ו... כן. ו... תשומת לב. חוזרת לעצמך. כן. ממש ככה. ואז אדם ביום יום בודק איפה התשומת לב. האם היא חוצה לגמרי דרך החושים לאובייקטים של העולם? האם תשומת הלב היא על מחשבות על מישהו אחר? האם תשומת הלב היא על המחשבות שאני חושב שהן שלי? האם בכלל תשומת הלב עזבה את המחשבות שהן אובייקטים? כי אין שם אף אחד שמתעניין בזה, ואז התשומת לב נחה, חזרה, התמזגה לעצמה. נכון.
יכול להיות באמת שכשאתה מרגיש שאתה נמצא, אתה לא צריך, אין לך מילים. זה יכול להיות מה שקרה, מה שאני יודעת. כן. בכל זאת, אני מעודד להביא את המילים שתהיה הכרה, recognition. רק לא הכרה שמישהו יכול לשתף איזה הכרה, ומה שזה בא זה empty, ריק. זה הכרה של רק מזיכרון, תמלל שאני רוצה או אמור או מדמיין להגיד. בין ההכרה האותנטית שבה נובעת מהתחושה באותו רגע, היא כמו יוצאת מהתחושה ההכרה הזאת. אז בעצם ההכרה היא יוצאת כתוצאה מהתחושה של עצמי. לא מההזדהות של המחשבה כשאני מדמיין את עצמי. נכון? כי רק אני מדמיין את עצמי ויש את התחושה של עצמי. כי אף אחד פה לא ייקח לו שברי שנייה לתאר את החוויה של גוף או שהוא גוף. ההכרה של עצמכם חייבת להיות מבוססת. אני גוף, כן? בלי הזדהות עם המחשבה שעל אני גוף. ההכרה של עצמך חייבת להיות בדיוק כמו שאתה חושב שאתה גוף בעצמך, בלי ההזדהות עם המחשבה שאני ישות נפרדת כגוף. כן, כי זה לא יכול לקרות בו, זה לא יהיה בו זמנית. אם יש את ההזדהות שאני עדיין ישות נפרדת כגוף, באותו רגע אין את הידיעה של עצמי כחסר, חסר צורה, חסר שם. הם לא, זה 1-0, זה לא סימולטניס, זה לא בזמנים, לא בחוויה. היום כשאני חוויתי גם מחשבות וגם היה לי כאב, חשתי את הכאבים, וחשתי גם את השקט שהיה מאחורי כל זה. לא בו זמנית. בין מחשבה למחשבה, וגם הכאב לא כל הזמן הרגשתי אותו, חלק מהזמן הוא נעלם, חלק מהזמן הרגשתי אותו. אבל כשעלה הכאב הוא היה, הרגשתי אותו חזק, אז שאלתי שאלות, ואחת השאלות ששאלתי, השתמשתי ב... אני דור תאורה שלא זה ולא משתנה, ואז חיפשתי, כאילו הרגשתי שזה לא מחזיר אותי מספיק, ו... נכון, זה יציאה עדיין. היא תנועה יוצאת. אז מה שפשוט שאלתי זה מי זאת שרואה את זאת שכואב לה. זה קצת נראה מסורבל, אבל... לא. אז... זה פשוט... אבל... זה עבד. השאלה, מה ראית? פשוט אז החזיר אותי לחוש שקט. אוקיי, אז ראית מישהי שכואב לה בכלל? לא ראיתי, רק חשתי את השקט ששאלתי את זה, לא ראיתי שם. עולה בתוכי שאלה, רק בשביל שתהיה יותר חידוד. Okay. האם אני חווה מחשבה? האם את חווה מחשבה?
ואם כן, איך כל אחד חווה מחשבה? מה החוויה של מחשבה? תבדקו עכשיו. איך בדיוק אתם חווים מחשבה? מחשבה היא לא חוויה, התרגום שלה היא חוויה. שהגוף שיש את צמדות, אבל זה בידיעה, אני רוצה להרגיש מבפני. אני יודעת את התשובה, אבל אני רוצה... התשובה הזאת ריקה כשהיא עניינת כך. כן, אז בזה אני רוצה... עוד פעם, תחזור אותי למשה. האם יש... מה מרגישים שעולם... איך אני חווה? מחשבה. או על ידי לשמיע. או מה החוויה של המחשבה. תפנו את השאלה ותראו. הרי זה... דרך השמיע. זיכרון. נפתח את זה לחוויה. מה זה? המחשבה היא רק מחשבה, עד שאנחנו נותנים לזה משמעות. המשמעות היא גם מזיכרון עבר. אז החוויה נמצאת שם בעצם. תרגום שלה. יש לכם להסתכל. עוד פעם, האם אני חווה מחשבה? מה את רואה? דמיון. איך? דמיון. דמיון. כן. דמיון. כאילו אני רואה... אני רואה שזה כמו תנועה בתוך משהו שלא שלא זז. איזשהו... חוויה או מחשבה? אז מה החוויה של מחשבה? תנועה. תנועה. בסרט. בדיוק רציתי להגיד סרט. אוקיי. זה בתור קול, אני שומע את זה. אוקיי. אני חווה את זה משהו כאילו בתוך, בתוך חלל, משהו שמתנועע בתוך החלל. שמחפש מקום לצאת. אני רואה את זה כרצף של מחשבות. בכלל אין מחשבה אחת, זה כל הזמן רצף. מחשבה שבונה על מחשבה. זה גם יכול להיות הזק של תמונה. אוקיי, נחזור לשאלה, כי היא שאלה אם תפנימו אותה ותתחילו להתבונן פנימה, איך אתם חווים מחשבה? בגוף הפיזי, לא? אני לא יודע, אני לא נותן את התשובה. זה מהתחושה שלי, ממה שאני חוויתי שהכאב הרי... רק את עונה לי מזיכרון, לא מעניין. לא, אני מנסה להסביר את מה שאני מרגישה. מתי? לא, מתי? תמתינו כמו תפנו את התשומת לב פנימה, ותהיו כמו בהמתנה, כי אתם לא זזים הרי. עד שמחשבה מופיעה. ואז... תמונה מנטלית, מחובה. מה שנראה לי כאילו מובן מלב זה שאני לא חווה אותה באמת, אני רק תופסת אותה. אין לי חוויה שם עכשיו. יש לי... יש... תפיסה שלה. אני רואה אותה או... אני לא חווה אותה. אני לא יכולה באמת לחוות אותה, אני יכולה לחוות רק את עצמי. כשמחשבה מצטרפת לסיפור, אני חושבת על באותה חוויה. כאילו אתה הופך את המחשבה לסיפור. זאת אומרת, אתה מספר לעצמך אותה, ויש לך את החוויה. איזה חוויה? או טובה או לא טובה.
תלוי בסיפור. רק זה רק תיאור, זה עוד פעם הגדרה. אז מתארים חוויה עם עוד מחשבה. אני שואל, מה החוויה של המחשבה? ריגוש. אם אני מאמינה על המחשבה, היא משפיעה עליי ואני חווה אותה בגוף. המחשבה שהייתה לי עכשיו היא חוויתי חוסר שקט. חוויה של חוסר שקט. אוקיי. זאת הייתה החוויה שלי. אז חווית אותה כמה? כמשהו שגורם לי לצאת מהשקט. אוקיי. אני רואה, מרגישה שזה כל מיני דברים שכאילו תשים את תשומת ליבי, ואז יש לי איזו התייחסות של אני מול הדבר שאני חושב. איפה אני מול הדבר שאני חושב? גם מעניין אותי, לא מעניין אותי, משפיע עליי רגשית, לא משפיע עליי רגשית. משפיע עליי פיזית, לא משפיע עליי פיזית. אז איך את חווה את המחשבה? מה שאני רוצה. כמה? כמה? כמשהו כאילו שתופס את זה בביבי. איך שאני מתקלגת אותה? חווה אותה בחושים דרך הגוף. לא, אנחנו מדברים על מחשבה. אבל אם אני מאמינה למחשבה, אז אני... איך את חווה אותה? כשאני מאמינה למחשבה. כעוד מחשבה. לא, אם אני מאמינה לה, יכולה לייצר תחושות גם. את התחושות אני חווה במחשבה גם. זה מחשבה, אבל אני חווה את זה. זה לא משנה אם זה אמיתי או לא, אבל אני בחוויה... יש גם מחשבות שאני לא מזלת. אני חווה בגוף הפיזי. גם אם התחושה לא אמיתית וזה אשליה, זה עדיין מייצר איזושהי תגובה בגוף. ואז אני מרגישה את זה בגוף. מה זה? אתה מחשבה דרך החוש, אילו חוויה היא דרך חושים. גם אני רואה את המחשבה, גם אני שומעת כתמונה, גם אני שומעת אותה. אז איך את חווה את המחשבה? בגוף? דרך החושים? דרך החושים, נאמרה. לא, המחשבה אי אפשר לראות דרך החושים. זה לחוות, אמרנו, לא לראות. גם לחוות אי אפשר. אבל שאלת איך אנחנו חווים את זה. איך אנחנו חווים או איך אנחנו רואים. אי אפשר לחוות את המחשבה דרך החושים, רבותיי. תנסו, תראו. אז איך אפשר לחושים לעשות? רגע. המחשבה לא גורמת לנו משהו בגוף, פיזי? משהו? אתם זזים נותנים דוגמה לגוף. איך אתם חווים? מחשבה. רגע. דרך הרגשים נורא. זה עוד מחשבה. נכון. אז איך אתם חווים את זה? שאני יודעת שמחשבה מולידה מחשבה זה כבר חוויה. איזה? בהתנגדות. זה מה שנקרא veiling power, כוח הכיסוי. כי גם לא עוצרים. מתי מישהו שואל בכלל בוחן את עצמו? איך חווים מחשבה? מי אמר שיש איזו רק תשובה אחת? מי אמר שיש תשובה בכלל? בהסתכלות, אני לא... אני לא מחפש תשובה. הוא גם לא יודע את התשובה. עכשיו אתה אומר, זו איתך, נכון? אני רואה מה שאני רואה. בדיוק, כל אחד מה שהוא רואה, זה לא, אין לנו אמת אחת, נראה לי. עצם השאלה היא בעצם מעודדת לזהות, או אם ניתן לזהות, ואולי להפוך את זה כאיזשהו כלי כדי... להבדלה. זה כלי להבדלה, רבותיי. נכון. שהיא לא אמיתית או כלי. זה מתוך החוויה של השקט,
זה נראה לי כמו משהו שמפר את ה... אבל זה אולי יכול להיות גם משהו שלא מפר. אני כאן איפה מושקעים מבחינת ה... כשאני חווה מחשבה, אני לא חווה אותה כאובייקט, ואני לא מותנה ורגיל להאמין שהאובייקט הוא אמיתי. זה אומר, כשאני מאמין למחשבה, אני חווה את המחשבה, למרות שהיא סובייקט, לגמרי כאובייקט. אין לי יכולת בכלל הבדלה לראות שהסובייקט הוא לא אובייקט. מבחינתי החוויה היא של אובייקט. זה שקרי? מה זה אומר? השאלה? אז זה שאלה או הצהרה? שאלה. האם המחשבה היא הייתה אובייקט בתוכך? אבל היא הרי לא אובייקט. רק שאני חווה את המחשבה, היא נחווית כמה? כאובייקט, לא? נכון, זה שיקרון. זה אומר, יש פה תעתוע, לא? כן, כן. היא עושה איזה קומופלאז'. היא עושה, היא לא, והיא נחווית כאילו שהיא כן, שהיא האובייקט. אז היא כן מתפסת דרך החושים. איזה חושים? לכאורה, שנייה, ראילה, עוד... אני לא מדבר על זה. התעתוע, גורל לי לחוות את זה דרך החושים. זה תמר. בואו שאילו. בואו נחזור, בואו נחזור. איך אני חווה, מה החוויה של מחשבה. עזבתי את החושים. יש לנו להכיר, גם קודם שמעתי, שאתה שומע את המחשבה. זה אומר, חוש השמיעה הוא פנימי, הוא לא חיצוני רק. עכשיו גם בפעמים אחרות אתה רואה תנועת המחשבה, זה אומר יש חוש ראייה שהוא פנימי. ויש עוד חוש שהם כל חמשת החושים, רק יש עוד חוש שהוא מאוד ממחיש את חוויית המחשבה, זה אתה חש את המחשבה כאובייקט בדיוק כמו שאתה נוגע בכיסא. רק זה לא בכיסא. החוויה של המחשבה...